שלום לכולם, אני שמחה שאתם מצטרפים אל האישור לשיעור על הבלט בתקופה הרומנטית ועיבוד מחדש, חלק ב', שמי עירית מולטו. אז בואו נתחיל. מה נלמד בעצם בשיעור? בשיעור נלמד מהו עיבוד מחדש ליצירות מחול, ונתייחס לאופן בו גרסאות חדשות מגיבות ליצירות בלט קנוניות. נתייחס ליצירת ג'יזל, מת הכוריאוגרף מאץ אק, שנוצרה בשנת 1982. יצירה הזו היא פרשנות חדשה, המאתגרת את נקודות המבט על ההוויה האנושית תרבותית, ועל תהליכים חברתיים הנקשרים לגוף המחולי ולמגדר. עיבוד מחדש, מהו? למה הכוונה בעיבוד מחדש? מה בינו לבין שחזור? ומה מניע כוריאוגרף עכשווי ליצור עיבוד מחדש ליצירות בלט? שחזור הוא כמובן יצירה שעוקבת אחר המקור אחד לאחד. עיבוד מחדש מתייחס ליצירה המקורית החופך בה, חותר תחתיה ומוסיף רבדים חדשים לנרטיב ולדמויות. העיבוד מחדש יוצר פרשנות חדשה לטקסט המוכר ומאפשר נקודות מבט חדשות על ההוויה האנושית תרבותית ועל תהליכים חברתיים. העיבוד מחדש נעשה באמצעות מושג שנקרא דקונסטרוקציה. זהו מושג שטבע הפילוסוף ז'אק דרידה. על פי דרידה, לטקסט יכולות להיות אינספור פרשנויות ללא קשר לכוונת המחבר דווקא, ודווקא על פי מה שלא נאמר על פני השטח. דקונסטרוקציה היא למעשה פירוק הטקסט והבנייתו מחדש. זוהי פרקטיקה של ביקורת השואלת מה באמת מסתתר מאחורי הטקסטים, ברובד התרבותי או החברתי או המיני או הפוליטי. החתרנות של העיבוד מחדש נובעת מתוך המתח שקיים בין היצירה המקורית לחדשה. הכוריאוגרף מאץ אק נחשב לאחד הכוריאוגרפים הגדולים והחשובים במאה ה-20. הוא נולד ב-1945 בשוודיה לרקדנית בריגיט קולברג ולשחקן אנדרס אק. הקריירה שלו נעה בין תיאטרון למחול. בתחילתה היה מנהל התיאטרון המלכותי השוודי, אך בשנת 1973 חזר לתחום הריקוד. הצטרף כרגדן ללהקת הבלט קולברג, אותה ניהלה אימו, ובהמשך גם הפך לכוריאוגרף שלה. ב-1978 הוא מתמנה למנהל האומנותי של להקת בלט קולברג. מאץ אק ידוע ככוריאוגרף שיצר עיבודים רבים מחודשים ליצירות בלט קנוניות, כג'יזל, אגם הברבורים, היפיפייה הנמה ועוד. בנוסף, יצר יצירות רבות אחרות, ביניהם A Sort of, Apartment ועוד. למאץ אק, שפה תנועתית ייחודית. שפת הבלט הקלאסי לא נשברת באופן טוטלי, אלא מהווה בסיס דרכו יש המשגה מחודשת של המילון התנועתי, ועליו נוספים רבדים תנועתיים רבים המשלבים את כובד המשיכה והקרבה לקרקע של המחול המודרני. תנועות הטורסו הגדולות מאשירות את המנעד הרגשי של ההבעה הגופנית, ובנוסף יש שימוש רחב של תנועות יומיומיות, מימיקה ותיאטרליות בעיצוב הדמויות, המאפשרות לצופה להתחבר לעכשווי ולמוכר. אז ג'יזל של מאץ אק משנת 1982. מי את? ג'יזל של מאץ אק איננה נערת כפר תמימה ומעודנת. בניגוד לאידיאליזציה של האישה בתקופה הרומנטית,
לוורטיקליות של הגוף ולשאיפה להתאחד עם הנצחי, השמימי, מציג מצאק אישה הקשובה לגוף ולטבעו, מחוברת למיניות ולאמת הרגשית שלה. ג'יזל של אק היא אקסצנטרית, פרובוקטיבית ומחצינה דחפים, יצרים ותשוקות בניגוד לנורמות ולמוסכמות החברתיות. ג'יזל מתחברת לטבע ולארציות בתנועות רחבות שמשלבות קפיצות קטנות ומימיקה של ילדה שמחה. כפות ידיה ורגליה מאופיינות בפלקס. היא יורדת לרצפה בפיסוק רחב, המחבק כביכול את האדמה. היא רצה, מנפנפת בידיה כאווירון, ועושה גלגלונים כילדים שאינם כבולים למוסכמות חברתיות, ועדיין מותר להם לעשות ככל העולה על נפשם. למרות האפיון הילדי, ג'יזל היא למעשה אישה ממשית, בשר ודם, אלא שהיא שונה, אחרת, ופועלת בניגוד לציפיות החברה. אני חוזרת רק רגע, אם תסרקו את הקוד שממולכם, תוכלו לראות את תחילת המערכה הראשונה, ובה נראה את ג'יזל מתחילה את היצירה. ננתח את היצירה ונתחיל במערכה הראשונה. גרסתו של אק עוקבת אחר המסגרת והמבנה המקורי של הבלט, אך הופכת בהם, חותרת תחת הפרשנות הרומנטית, תוך אפיון שונה של הדמויות ושינוי בנרטיב. הודות לאסתטיקה האלטרנטיבית לבלט המקורי, הבאה לידי ביטוי בשפה תנועתית ייחודית, תפאורה, אביזרים, קומפוזיציה בימתית, פותח בפנינו מצאק רבדים נוספים, חדשים. המערכה הראשונה מתרחשת בכפר, ונפתחת כשג'יזל שוכבת כעובר, מכונסת ומתחילה לנוע כמו מתחבטת בעצמה. היא קמה ופורסת ידיה לצדדים, בתנועה רחבה אל מול הטבע. התפאורה מדמה נוף טרופי הררי, צבועה בגוונים עזים של ירוק וחום, ונראית כטבע פראי. אך במבט חודר היא למעשה בנויה כגוף אישה חושני, בעל קווים מעוגלים וכמורים, עם גבעות הנראות כשדיים נשיים. התפאורה מדמה עם האדמה ומסמלת פוריות, חושניות ונשיות. כניסתם של בני הכפר מדגישה את שונותה של ג'יזל מולם, בתלבושת ובהתייחסותם אליה. בני הכפר לבושים בפשטות שמרנית, לבושם שחור וכלשונים בידיהם. לעומתם, לבושה ג'יזל בחצאית וחולצה בגווני ורוד וסגול, צבעים המסמלים מצד אחד ילדותיות ומצד שני תשוקה. ביצירה יש גם אביזרים הנקשרים לנרטיב החדש ומעצימים את המשמעות. חבל, איתו משתמש הילריון במערכה הראשונה כדי לקשור את ג'יזל. החבל נקשר לחבלי האהבה, אך גם לכפיתה, לכפייה, ולנסות לחנך או לאלף חיה, או את ג'יזל, שאיננה נכנעת לרצונותיו, ואיננה נענית להגנה שהוא כביכול נותן לה על פי דרכו. אביזר נוסף בו משתמש אק הוא כרית אדומה, עליה מצוירים פני ילד. הילריון נותן אותה לג'יזל, כאומר, זה תפקידך, פריון והולדה, אך היא זורקת אותה מעליה ומגנה על עצמה מפניו ומפני זעמו. הכרית מופיעה שוב בדואט בין ג'יזל לאלברכט, כשג'יזל מכניסה אותה כמעין פרי בטנה למתחת לחצאית ומניעה את האגן בתנועות מיניות גדולות קדימה ואחורה. הולדת ילדים נקשרת אצלה לתשוקה ואהבה, ולא לצורך חברתי קיומי הכרחי.
מוטיב המיניות והפוריות בא לידי ביטוי גם באמצעות הכנסת ביצי תרנגולת ענקיות, אותן מגלגלים בני הכפר לבמה. מאץ אק מתייחס בעצם לחג בציר הענבים הנקשר לפריון בגרסה המקורית. כניסתם של בני לוויתו של אלברכט, בני המעמד הגבוה, יוצרת תפנית משמעותית ביצירה. לבושה מהודר ותואמת מעמדם. בניגוד לתנועתם החושנית המאופקת של בני הכפר, שפתם התנועתית מאופיינת מצד אחד בכוחניות מודעת לעצמה, ומצד שני באלגנטיות, באורך התנועה ובעבריריות השמורים לטכניקת הבלט הקלאסי. בני המעמד הגבוה מחדדים את ההבדל שבין גופם הגשמי של בני הכפר, הממלא צרכים של ריבוי והמשך החיים, לבין הגוף של מעלה, גופם הנשלט, הייחודי, המתקרב לרוחני. לא רק שהם מבליטים בלבושם ובשפתם התנועתית את מעמדם הניסה והשונה מעל בני הכפר, הם גם מדגישים את החריגות של ג'יזל. אז מהו החטא ומה עונשו? מי מעניש את ג'יזל ועל מה? ג'יזל שונה, ולכן כבר בסופה של המערכה הראשונה נענשת על האחרות שלה, על יצריה, תשוקותיה ועל ניסיונה לשבור את גבולות הנורמות החברתיות. היא אינה מוצאת את מותה משברון לב כביצירה המקורית, אלא משתגעת כביכול, מודרת מהחברה ומאושפזת בבית חולים לחולי נפש. העונש שלה על היותה חריגה במרקם ובסדר החברתי ועל החצנת היצרים ותשוקות הנפש והגוף באופן שאינו מקובל ונורמטיבי בחברה בה היא חיה, הוא דיכוי, שיגעון, הדרה והשתקה. יצירתו של אק יוצרת מראה על החברה שלנו, על התייחסותנו אל האחר ואל עצמנו, אל החריג שבחברה ואל החריג שבנו. וכעת נתייחס אל המערכה השנייה, אם תסרקו את הקוד המופיע, תוכלו לראות חלק ממנה. המערכה השנייה ביצירה, הבלט הלבן, אינה מתרחשת כביצירה המקורית ביער מסתורי, אפל וקסום, אלא בלובן המקפיא של בית חולים לחולי נפש. את הנוף הטרופי מחליפה תפאורה בצבעי לבן ואפור, ועליה ציורים של חלקי גוף קרוטים, מנותקים, זרוע, עין, אף, שד, המסמלים את השבר של הנפש והגוף כאחד. את הוויליס, יצורים דמיוניים מהיצירה הרומנטית, הלבושות חצאיות טוטו לבנות אבריריות ונעלי אצבעות, מחליפות הנשים המאושפזות, לבושות בקוטנות חולים ריאליסטיות לבנות הנקשרות מאחור. הנשים המאושפזות הן חולות נפש כביכול, אך הן גם נשים שהחברה בוחרת להתעלם מהן, או גרוע מכך, להשתיק אותן, ולכן מוציאה אותן מתוכה. אם הבית, מירתה, מלכת הוויליס במקור, מאופיינת כנזירה, העומדת כחומה בצורה נגד פיתויי היצר והתשוקה. ובהתייחס למבנים ולשפה התנועתית, בניגוד לאחידות הקיימת בבלט הלבן, הרומנטי, מציג אק את הנשים ואת השיגעון באופנים שונים. לכל אחת מהאנשים אינדיבידואליות תנועתית משלה, אופן ביטוי שונה. בכיתי היוניסון יוצר אק קבוצת נשים המבטאות את הזעקה ואת ההשתקה. הן פוערות פה, אך הצעקה לא נשמעת. במקומה הן מכניסות לפיהן הפעור אגרוף קמוץ. לקראת סוף המערכה, בדואט בין אלברכט לג'יזל, היא אינה נראית משוגעת כלל, אלא אישה שפויה, חושנית
ובוגרת. הדואט ביניהם משלב מוטיבים תנועתיים מהדואט אותו רקדו במערכה הראשונה. אך איכות התנועה, הליריות וההכרה בשינוי מקנה לו נופך טרגי. לאחר הדואט, אלברכט משתלב בתנועותיו עם קבוצת הנשים שמקבלת אותו אליהן וכאילו יולדת אותו מחדש. בסוף הלילה הוא שוכב עירום ועריה, מקופל כעובר, חשוף תרתי משמע. התפאורה מתחלפת שוב לטבח חושני, אליו מתגלגל אלברכט, ואז נפרס מולו בפוזיציה שנייה עמוקה, בדיוק כפי שג'יזל ביצעה בתחילת היצירה. כאשר הילריון נכנס עם כלשון לבמה, נבעל אלברכט ונע כבעל חיים נרדף מול הצייד. הילריון מזהה אותו, עוטף אותו בשמיכה ומחזיר אותו כביכול לעולמם של בני האדם, לחברה בעלת חוקים ומוסכמות. לסיכום, מוצגת בפניכם שאלת בגרות. א', ערכו השוואה בין היצירה ג'יזל מהתקופה הרומנטית לבין היצירה בעיבוד מחדש מאת מקס אק, תוך התייחסות לאמצעים הוויזואליים, כלומר תפאורה, אביזרים, תלבושות ולשפה התנועתית. כיצד לדעתכם חותרת היצירה של מקס אק תחת מאפיין האידיאליזציה של האישה מהתקופה הרומנטית? תודה שהייתם איתי ושהשתתפתם בשיעור, מקווה שנהניתם והשכלתם. להתראות.